שמי שלום, אני בעל העסק בתריסאורית, קיים 40 שנה, ניסיון שאלפי פרויקטים במשך השנים. מייצרים כל מוצרי אלומיניום לבניין. חלונות, תריסים, קלחונים בהתאמה אישית, מזכוכית מחוסמת, דלתות, רשתות, כל הסוגים. זה הוותק והניסיון ושירות. אנחנו נותנים שירות ללקוח מעבר להתקנת מוצרי אלומיניום. גם שנים לאחר שהמוצרים אצלו בבית. אני מזמין אתכם לבוא למפעל, להתרשם מאיכות המוצרים שלנו.